Weekday reading for Parashat Chayesara. Start with the first aliyah. Go ahead. Vayiyu Chayesara mea shana v'srim shana v'sheva shanim shene Chayesara v'ata בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולברכתה. ויקם אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור, גר ותושב אנוכי עמכם תנו לי אחוזת קבר עמכם, וגברה מתי מלפני. ויענו ונחל את אברהם לאמור לו, שמענו אדוני נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר יברהנו, יבור את מתך, איש ממנו את קברו, לא יכלה ממך, מקבור מתך. ויקם אברהם, וישתחו לעם הארץ, לבניכם. Second Aliyah, Levi. Vaydaber itam lemur im yeshet nafshechem likbor et meti milfanai shemauni ug figuli befron ben tzohar veiten li et me'arat המכפלה שלו, אשר בקצה שדהו, בכסף מלא, יתננה לי בתוככם לאחוזת כבן, ועפרון יושב בתוך בניכם, ויען עפרון, החיתי את אברהם באוזני בניכם, לכל באי שער עירו לאמור, לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך, והמערה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך כבור מתך. וישתחו אברהם לפני עם הארץ. The third and final Aliyah, Israel. Vaydaber el Efron beozne amaretz lemor hach imatalu shemaeni natati כסף השדה, קח ממני ואקברה את מתי שמה. ויען עפרון את אברהם לאמור לו, אדוני שמעני ארץ 400 שקל כסף ביני ובינך היא, ואת מתך כבון. וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בניכם, 400 שקל כסף עובר לסוחר.